לא כל כך קשה לעקוף אותם. היה רוח, שכחתי. 3.05. בסדר. הוראה בכלל. צ'רלי אלפא יונפורם, פיינל. צ'רלי אלפא יונפורם מספר 2 לפניך פיינל קצר. מספר 2, צ'רלי אלפא יונפורם. אתה מביא אותי הזבל. טוב. שאלות על פוקס פינוי לרחבה, להסברז בבקשה. מי זה תרזים אותה פוקס? מהר, סע. צ'רלי אלפא יוניפורם, הרוח 3105 קשרים, 34 רשאי לקהל. רשאי, צ'רלי אלפא יונפורם. בוא, נכון, חולים שם, לא? יש שם ברחבה הזאת. תעשה צ'קליסט אחת. למה אני עושה צ'קליסט אחרי נחיתה? אתה יכול להסביר לי? אחת. מה אתה טייס? אתקר, מדפים למעלה, אור נחיתה, תעזור, טרנספונדר, סטנדביי, כזה, תראה למצב אמרה, תעשה לי טובה. תעשה לי טובה, תעשה לי מקזז, חימום פית. אני כל הזמן מדליק כזה. אני אלך פה ככה שלא קרוב אליו. ניתן לו את הספייס של עצמו. חיפה, צ'רלי אלפא יונפורם. מיד. צ'רלי אינקי, הרוח 3106 קשרים, 34 רשאית לגעת. רשאית לגעת, צ'רלי אינקי. צ'רלי אלפא יוניפורם ממשיך. נשמח אם תוכלי לעזור לנו מעם הרוח למעל האוניברסיטה חזרה להרצליה. מעל האוניברסיטה אני לא יכולה להוציא אתכם לצ'רלי אלפא יוניפורם אם אתם מעוניינים.